ב-18 יש לנו בשחרית, מנחה ערבית, מגיעים ויעלו ברכות שמך הגדול, כן? הברכה הזאת היא, האל הטוב, ברוך אתה השם, הטוב שמך ולך נאה להודות. ברוב הסידורים יש פה, בסוגריים, יכוון סופי תיבות, כף אי תף, ולך זה כף סופית, נאה זה ה', להודות זה תף. כף אי תף. דיברת על זה פעם. אמרתי, נחזור על זה עכשיו. 72 שמות. כן. זה השם הקדוש הזה, אומר הארי הקדוש, שמי שמכוון את זה, שהוא אומר לך נאה להודות, סופי תיבות רעה, באותו יום מזיק לא יכול להתקרב אליו. אומר הארי הקדוש, עוד פעם יש את זה בתפילה, בסוף ובא לציון, ויפתחו בך יודעי שמך, כי לא עזבת דורשך, השם, עזבת זה בתף, דורשך זה כף סופית, השם זה י' כו' גם שם תף כף א', מי שמכוון בשם הקדוש הזה, בשתי הדברים האלה, שום מזיק לא יכול להתקרב אליו. אומר הבא מגלה עמוקות, שהשם שמשה הרג את המצרי זה בשם הזה, שהוא שם שמסוגל נגד המזיקים. ואותו מצרי הקליפה, הוא כיוון בשם הזה. השם הזה כתוב בזוהר הקדוש, שמשה רבנו נולד, יצאו 425 ניצוצות, יצאו של השם הקדוש הזה תף כ"ה, שהשם הזה קשור למשה רבנו, ומשה רבנו עשה את השימוש פה עכשיו לנטרל את אותו מצרי. מאיפה יוצא השם הקדוש הזה? ידוע שאחד השמות של השמירה של עם ישראל, איזה שם הכי חזק בשמירה? שדי. שדי. שין דלת יוד, שאומר דלתות ישראל, בכל מזוזה יש שם שין דלת יוד. אבל יש, השמות שיוצאים מהשין דלת יוד, הם הרבה יותר מהשין דלת יוד. זה כמו שיש יוד, ה' ו' כ', אבל יש את השם שיוצא מיוד ו' כ'. מה זה השם שיוצא? האות שאחרי זה. מה האות שאחרי יוד? בוא נלך עכשיו על יוד כ' כ'. מה האות של היוד אחרי היוד? כ'. אחרי ה' ו', נכון? יוד ה', אחרי הו' ז', אחרי ה' האחרונה ו', קוזו. ראיתם פעם על המזוזה קוזו? אסור להגיד סתם את השם הזה, רק לצורך הלימוד. כן, במוקסס. זה שם שיוצא מיוד כ' כ'. הוא שם עוצמתי מאוד. אותו דבר בשם שדי, שימו לב, שין ד' י'. מה מגיע אחרי השין? ת'. מה מגיע אחרי הד'? ה'. מה מגיע אחרי היוד? כ', ת', ה', כ'. זה השם שיוצא משם שקי. שהשם הזה הוא שם של שמירה עצומה נגד המזיקים. בשביל זה אומר הבעלי המגור, תראה, כל פעם שיש מזיק, תקרא את השם הזה. למשל, דיברנו על המן, אז נזכיר עוד דוגמה שלו מהמגילה. ויבוא התח. מה זה התח? איך נכנס פה התח? התח הוא בא לסנגר. התח, ה', ת', כ', זה לא משנה איך חושבים את זה. אתה יכול בכל צירוף. למה? כשיש מזיקים, יש את זה. ובו דוד המלך סיים את ספר התהילים. כל הנשמה תהלל. כל הנשמה תהלל. כל ראשי תיבות. כן, יש לנו כ', הנשמה ה', תהלל ת'. בזה סיים דוד המלך, כמה שהתהילים, ובשביל לנטרל את כל המזיקים, סיים בזה בשם הקדוש והנשגב הזה. היה השבוע היורצייט של הבני יששכר. בני יששכר, ענק שבענקים. היה בשבת קודש, בדיוק היורצייט שלו זכינו אנחנו לעשות לו ככה לכבודו, ברוך השם. שם פירשנו בסייעתא דשמיא, שהוא אומר דבר גדול ועצום. כתוב שרבי עקיבא היה מ10 הרוגי מלכות, כמדומה לי שהיה האחרון שבהם. ורבי עקיבא היה קורא שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, ומעריך באחד עד שיצא נשמתו באחד. אז שהוא היה מעריך באחד, אמרו לו תלמידיו, עד כאן? אני אומר לכם, כל מי שקורא את הגמרא הזאת לא מבין. מה זה? מה פירוש עד כאן? מה אתם רוצים? שמה? עד כאן? מה זה הדבר הזה? מה פירוש עד כאן? אומר הבני יששכר, לפי המגלה העמוקות. אם רבי עקיבא היה ממשיך עוד 4 תיבות, לא היו הורגים אותו, אף אחד לא יוכל להתקרב אליו. איזה 4 תיבות? ואהבת את השם אלוקיך. את מסתיים בתף, השם זה י' כו' כזה ה', אלוקיך זה כ'. אם רבי עקיבא היה אומר ואהבת את השם אלוקיך, ומכוון בשם הקדוש הזה, שום מזיק לא יוכל להתקרב אליו. אז אמרו לו, עד כאן, רבנו, מה אתה מעריך באחד? תמשיך ואהבת את השם אלוקיך. מה עונה לו רבי עקיבא? כל ימי הייתי מתאווה שיבוא לידי ההזדמנות הזאת לעמוד על קידוש השם. אתה רוצה שאני אעשה סגולות להינצל? אני נותן נפשי לקדוש ברוך הוא. אני לא רוצה להינצל מכל הדבר הזה. למדנו מזה דבר גדול ועצום.
בתקופה שלנו אנשים מפחדים, מראים, נשק, פנסים, כל מיני דברים. טוב שעושים את זה. צריך את ההשתדלות, אבל אתה ב-18, אתה הוא בא לציון, הולך נאה להודות, כף היטב, ברוך השם, זה הדבר שלנו, מי שיש לו גם חייל בבית, כף היטב. אפשר להגיד לו את הפסוק, כל הנשמה תהלל לי הללויה. שיגיד את הפסוק הזה ויכוון בסופי תיבות, בראשי תיבות שמה, של כף היטב או תף היטב, לא משנה לפי כיסא והצירופים, ובעזרת השם נזכה לשמירה גדולה ומעולה. טוב, רציתי